באנו לבדוק מה תושבי נהריה חושבים במושגים ככה מהעולם ההוא. סוציאליזם, שיתוף, כלכלה משותפת, דברים קצת ביזאריים להיום. וגם שואל אתכם, מוגרים חמודים, מה אתם חושבים? אני חושבת שהם בקטע. שאלה, את בקטע? בקטע של חיי שיתוף? אני מת על החיים. אני מת על החיות ועל אחריות, זאת אומרת, היא התכוננה לאחריות. גם אנחנו אוהבים את זה. עכשיו אנחנו נצא לרחוב, ונשאל ככה את האנשים ברחוב מה הם באמת חושבים, וברשותכם, אם לא אכפת לכם, אני אעשה כזה דבר. בכל זאת, מדובר היום ב-2006, עוד שנייה. בסך הכל מה קשור החולצה התנועה הזאת? 2006, תושבי נהריה. טוב, שלום. יש לנו שאלה קטנה, מה זה סוציאליזם בשבילך? סוציאליזם זה דבר שברח ממנו לפני 15 שנה. אוקיי. וחיי שיתוף היום, נגיד קיבוץ, אני חושב שצריך להיות פה היום קיבוצים, ושלפי התשובה הראשונה שלך אתה אומר שלא בעצם. קיבוץ זה דבר שזה היה טוב לפני 60-70 שנה. זה פסק כבר היום, לא צריך מת. את זה, בולשיט, כן. היום כבר כולם בעצם התפרקו. היום זה כבר לא קיבוץ, כי גם הייתי פה 13 שנה, הייתי בקיבוץ, עבדתי שם. היית בקיבוץ? כן. אז זה מת, הקיבוץ מת. מת. קיבוץ מת. קיבוץ מת. ואם אני אספר לך שיש פה איזשהו קיבוץ קטן עירוני בנהריה, של איזה 20 חבר'ה ככה, שחיים חיי שיתוף, בקבוצה, קופה משותפת, מתנדבים בקהילה, מה אתה אומר על זה? זה יחזיק עד שנה הבאה. יחזיק עד שנה הבאה. עד סוף שנה 2006. כל אחד צריך לתרום מעצמו ולעשות מעצמו, זאת אומרת שיעשה ויתרום וירוויח כמיטב יכולתו לעצמו. אבל יחד עם זה לא להשאיר את השכבות הנמוכות למטה, זה כן לעזור לחלשים, ומצד שני גם לא להוריד את כולם למטה, לגרום להישגיות ולהתקדם קדימה. אוקיי. ואם נספר שיש פה בנהריה איזושהי קבוצה של 20 חבר'ה צעירים אחרי צבא שמתנדבים וקוראים לקהילה וחיים משותפים, ממש קיבוץ. מה את אומרת? מה אני יכולה להגיד? אם טוב להם ונעים להם, בבקשה, אני לא שוללת. שיהיה לכם בהצלחה חבר'ה, באמת. לא, אם טוב לכם זה, אני אומרת כל אחד שיחיה איך שהוא רוצה, בצורה טובה לא בצורה של להשתלט אחד על השני, ואם זו צורת חיים שנוחה, בבקשה. לגיטימית מבחינתי. אני אוהב קיבוצניקים ואני אוהב קיבוץ. אוקיי. ממש. ממש אוהב קיבוץ. אני אוהב את הנופים, אני אוהב את העניין של העבודה שלהם. את השיתוף, את הכלכלה המשותפת. בטח. עושים את הכסף במקום אחד ביחד. סוציאליזם בשבילך? וואו. סוציאליזם זה מהמם. חכי שנייה. סרול נגמר רגע מאמין. שוליקה. סרול. הילדה פה שואלת סוציאליזם. סוציאליזם. שאלה סוציאליזם. שאלה. לא פשוט להסביר את זה כאן. תשמעי. פשוט יכולים כאילו להתייחס אלייך כבן אדם, לא כחפץ, לא כבלונדינית, לא כאינטרס, לא כפונקציה, אדם. יש גם טעים, גם שיתוף. בטח ששיתוף, אחי, בטח, מזה הכל מתחיל. הלוואי שמישהו היה עושה עם זה משהו.
רגע מתייאש ורגע מקווה, ועושה מה שהרגש מצווה. חם ומתרגש, הולך ומתהווה, משחק באש ולפעמים נכווה סובה. כלום לא מתקרב, כלום לא משתווה לסובה. 20 בגאווה, 20 באהבה, 20 באכזבה, 20 בשלווה. חי את השעה תמיד בזמן הווה, איזה קסם רץ שאת הלב שובר. 20 ויום אחד נדלק ויום אחד כבד, רוב הזמן מתחת מתח מלווה. 20 כלום לא מתקרב, כלום לא משתווה ל20. 20 בגאווה, 20 באהבה, 20 באכזבה, 20 בשלווה. צוחקים בקול, בוכים בהיחבר, כל סיפור חדש את מחירו גובר. כמו פרפר של משי, עוד גלגול טובר, והכל אפוף מסך השנה ו20. כלום לא מתקרב, כלום לא משתווה ל20. 20 בגאווה, 20 באהבה, 20 באכזבה, 20 בשלווה. כלום לא מתקרב, כלום לא משתווה ל20. 20 בגאווה, 20 באהבה, 20 באכזבה,